אחרי הפרסומות, גלפרין, גש הנה, גש שלום. אנחנו נדגים כאן איך הדבר הזה תוך 5 דקות, נכון? כן. נהיה גבס, וגם נורא קל להוריד אותו בניגוד לגבס. והוא אפשר להתקלח איתו וללכת לים. להתקלח, הוא לא מגרד וכל זה. עם מי להתקלח איתו? עם גלפרין להתקלח. להתקלח איתו לים ולבריכה. כל זה אחרי הפרסומות, כבר באים. זה במהלך הפרסומות. מגבסים את גלפרין. אז כאמור, שלום מנכ"ל בידריי. שלום. היבש. הדבר הזה מיובא מדרום קוריאה, נכון? נכון. בוא תסביר לנו מה הפטנט. להבדיל ממה שקיים היום בעולם, שזה בעצם גבס רגיל או גבס פלסטי, שמגיע קודם כל בתור גלילים. זה מוצר שמגיע בתור שרוול, מתלבש על היד או על הרגל. בוא תעשה תוך כדי שנספיק. זה מצד אחד. צד שני, וזה היתרון הגדול שלו, זה מוצר שכפי שאתה רואה הוא רשת מאובררת, והחומר בפנים, זה שאני מחזיק, הוא מנדף, ולכן איתו אפשר להתקלח, אפשר ללכת לים, לבריכה וכו'. ובעיקר, אם אני מבין נכון, כל הסיפור של ההתקנה וגם ההורדת, הרי לא נזכר כך, היא הרבה יותר נעימה ולא אותם מסורים שאנחנו מכירים. כן. ההתקנה שלו מאוד מהירה. תשבור לו את היד, זה בסדר, יש לך גבס. ההתקנה שלו מאוד מהירה, מאוד קלה, מאוד פשוטה. לא צריך בזה ציוד מיוחד, לא צריך סביבה מיוחדת. הוא לא מלכלך, הוא קל, הוא מהיר. גבס אתה יכול לגבס בין 5 דקות לשעה. זה בכל מקרה, איזה מקרה גבס שלא יהיה? 5 דקות. 5 דקות. כי בתום 5 דקות הגבס הזה מתייבש. יפה. כמה זה עולה? זה תלוי מי מוכר. לא, אז ילד בא עם יד שבורה. לא, אבל אנחנו... בתי חולים משתמשים בזה? כן, אנחנו לא מוכרים את זה ליחידים, אנחנו מוכרים את זה לבתי חולים. אוקיי. ובתי חולים מוכרים בתעריפים שבין 60-70 שקל לילד, ועד 300-400 שקל למבוגר. טוב, בוא תתחיל, אני רוצה להפריע לך כדי שנספיק את זה תוך כדי השידור, ונעבור בינתיים לסיפור השני שלנו. זהו, מוכן לגבס, נכון? זהו. מזמן. אבל תגיד, אולי בעצם צריך לקרוא לזה תחבושת ולא גבס? לא, זה קשה. זה גבס, זה קשה, זה מתקשה. ואיך מסירים את זה? אז גבס רגיל בדרך כלל זה עם בדיקת הדוקטור? גבס רגיל בדרך כלל מורידים עם דיסק, עם דיסק מאוד רועש ומפחיד. פיתחנו מספריים מיוחדות שיודעות להוריד את זה עם מספריים, מונים את הבכי של הילדים, נפלא. תגיד, אבל זה בפתח, שאלתי אותך קודם, עצוב לילדים שאינם מעוניינים ללכת לבית הספר, פשוט מרכיבים לעצמם. עוד תירוץ, כן. כן, אני לא קטונתי, כן. כן, דבר הדוקטור? אני חושב שצריך לקרוא איזה יישוב על שם גלפרין, כמו שיש יד מרדכי, ימין משה, משהו. שמאל גלפרין. איזו מין תחושה זאת? זה מגרד? חם. כן? מדהים. זה הריאקציה בין החומר בפנים עם מים. הכל בסדר, אתה פשוט עובר כרגע ריאקציה. כן. לא משהו. אבל קהל פרטי יכול לרכוש את זה? כן, זה רוכשים את זה לא, זה נמצא בבתי חולים, במרפאות מקצועיות וכולי, זה לא באופן פרטי. אך ורק דרך המקום שבו אתה מגובס. תודה רבה.